מה אתה אומר? אני אומר, קודם כל, מחויב שהוא לא יהיה מרוצה. מה? מחויב שהוא לא יהיה מרוצה מהמצב. טוב, גם אם הוא חשב שקרה, וגם הוא עשה שקלול בסוף... למה הוא לא היה מרוצה? אבל הוא קיבל כסף, קיבל... הוא עשה שקלול שוב, אבל הוא קיבל כסף מול מה שהוא ביקש ומה שהוא חשב שהוא רצה, לעומת מה שהוא עבד, עשה שקלול חדש, לא מתאים. למה? הפסדתי אפילו. אולי כן מתאים, מי אמר? לא יכול להיות שזה מתאים? הפסיד. זה שאמרתי מחויב. זה למה לא מחויב, יש סיכוי רב. לא, כי זה לא מחויב אבל. אוקיי, סיכוי רב. לא, אני צריך מחויב. אתה רוצה מחויב? אני רוצה מחויבים. אני רוצה קודם כל מה בטוח לנו. בטוח לנו שהוא לא מרוצה. לא יודע למה, אבל הוא לא מרוצה. זה קודם כל מחויב. אם היה מרוצה... מה ההגדרה שלא מרוצה? מה זה אומר לא מרוצה? לא מרוצה? מה זה אומר הוא לא מרוצה? לא טוב לו. מה הוא לא מרוצה? לא טוב לו בעבודה? לא טוב לו במשהו. זה לא נכון. לא טוב לו במשהו שם. גם לא נכון, לא מחויב. יכול להיות שטוב לו, אבל אף על פי כן רוצה להתפטר. לא טוב לו ממה שהוא חושב שיכול להיות לו יותר טוב. הוא, יש לו משהו בראש שהוא רוצה... זה המקסימום. ובהשוואה לזה, כאילו הוא בודק את עצמו בהשוואה למקסימום הזה. מה אתה רוצה להגיד? מחויב לו שבמקום אחר או בסיטואציה אחרת יהיה לו יותר טוב ממה שיש לו היום. מחויב שזה מה שהוא חושב. כן. אז ככה, קודם כל, אם הוא אומר אני רוצה להתפטר, מחויב שהוא חושב שאם הוא יתפטר, יהיה לו יותר טוב מרע. זה מחויב. קודם כל, זה ודאי לנו. מה אתה רוצה להגיד? אולי המחויב שלו היה בכלל מלכתחילה שהוא ביקש העלה, זה לא עלה, הוא רצה להוכיח לעצמו שהוא יכול להיות מעל הבוס, לכופף את הבוס. ואז אחרי שהבוס נתן לו את הכסף, הוא אומר בכלל, בשביל בוס כזה אני אעבוד, כאילו... כן, יכול להיות. יכולות להיות מלא אפשרויות. אבל גם בוא נחליט קודם מחויב אפשרי. מחויב, אם אני רוצה להתפטר, זה לא אומר שהוא לא היה מרוצה קודם. יכול להיות שהוא היה מרוצה, עוד היה רוצה להתפטר. עכשיו, מחויב שהוא חושב שאם הוא יתפטר, יהיה לו יותר טוב מרע. שבסך הכל יהיה לו יותר יתרונות מחסרונות. זה מחויב שהוא חושב את זה. עכשיו, השאלה היא למה שהוא יחשוב את זה. לכאורה, הרי בעבודה הוא קיבל הרבה יתרונות, ותיאורטית הוא יכול להגיד, אני רוצה עוד כסף. לא, למה? אוקיי? אז קודם כל, מחויב שהוא חושב שאם הוא יעזוב, יהיה לו יותר יתרונות מחסרונות. מחויב שהוא חושב את זה. עכשיו, למה שהוא יחשוב כזה דבר? אז קודם כל, אפשרות אחת, אז בואו נחשוב. או שהיתרונות שהוא מקבל בעבודה, אין להם משמעות עבורו יותר. איך זה יכול להיות? איזה יתרונות נגיד הוא מקבל בעבודה? נגיד כסף, משמעות וכבוד. נניח, בסדר? אז יכול להיות שהוא זכה בלוטו. הוא לא צריך כסף. יכול להיות שהוא לא רוצה כבוד כי הכבוד שלו כבר התמלא, פתאום הוא קיבל כבוד במקום אחר, או שיש מקום אחר שייתן לו יותר כבוד. ונגיד משמעות, יכול להיות שפתאום העבודה לא נותנת לו משמעות, למה שהיא לא תיתן לו משמעות? או, יש לו עכשיו איזה צרה שהוא מתעסק בה בראש, אז העבודה לא נותנת לו משמעות, או שיש לו משמעות אחרת, או שהעבודה נראית לו חסרת משמעות כי היא קלה לו מדי אולי. לדוגמה, אז או שהיתרונות ירדו, או שיכול להיות שהחסרונות גדלו, יכול להיות שנגיד אם הוא יישאר בעבודה יקרה פתאום איזה משהו בלתי צפוי שפתאום יקרה לו איזה דבר שבכלל לא קשור לעבודה, זה לא מוכן בכלל שזה בגלל העבודה. יכול להיות שאומר אני רוצה להתפטר, כי משהו, לא יודע, הוא רוצה להיות לנסוע לסין. יכול להיות שמישהו יהיה מעליו, יכול להיות כל מיני דברים. שנייה, זה קודם כל מחויב שהוא חושב שאם הוא יעזוב יהיה לו יותר יתרונות מחסרונות. עכשיו, עוד אפשרות שיש, אפשרות נוספת, זה שבגלל שהוא הצליח, אז אולי הרצון שלו גדל. ואז ביחס לרצון שלו, נגיד הוא ראה מה הוא יכול, אז ביחס לרצון שלו הוא פתאום אמר, אם אני יכול, אז לנהל יותר טוב, אם אני יכול להרוויח יותר, אז אולי אני רוצה עוד יותר. אולי פה לא ייתנו לי את זה. אני רוצה לתת נתון נוסף. טוען, ככה משיחות, לא אמר לי זה ישירות, הוא רצה לעשות את זה כבר לפני, לא יודע, חודשיים, שלושה. זה דבר אחד. והמחיקה על איזשהו טיימי מסוים. מצד שני, לפני איזה חודש, בערך, הוא בא וביקש... התשובה פשוטה. התשובה פשוטה, כי הוא רוצה גם וגם. הוא גם רוצה לעזור, והוא גם רוצה עוד כסף, אם הוא פה. זה לא סותר.
כשהוא בא לשיר... רגע, זה שהוא אומר אני רוצה עוד כסף, זה לא כמו שהוא רוצה בהכרח לעבוד פה. הוא אומר, אם אני כבר פה, אני רוצה עוד כסף, ואני גם רוצה לעזוב. ובגלל, דווקא בגלל שהוא רוצה לעזוב, הוא לא מפחד לבקש העלאה. הוא רוצה גם לעזוב, גם... אתה, מישהו בא לך ואומר, תן לי עוד כסף. אז הוא אומר, טוב, אז כנראה שהוא רוצה עוד כסף ולהישאר. לא מחויב. יכול להיות שהוא רוצה לעזוב, והוא אומר, עד שאני עזוב, אני רוצה להרוויח עוד כסף. גם זאת אופציה. עניין של חודש. מה זה משנה? לא נראה לי יש לך ספק שאתה רוצה לעזוב אותו, ואתה עדיין אומר לו, תן לי הנחה, ואתה גם תעזוב אותו. מה, לא יכול להיות? יכול להיות, אני אומר רק... יכול להיות. יכול להיות פחות סביר. יכול להיות פחות סביר. אם לאדם אני יש מצפון, הוא יודע שעוד חודש הוא הולך לעזוב את זה. מצפון? כן, יש דבר כזה. כן, כן. לפעמים, יש כאלה. נו. אז יכול להיות שגיד, טוב, עזוב, אני אעשה את המקסימום ו... למה? מצפון. למה שהוא יעבוד בפחות כסף? לא הבנתי, הוא רוצה עוד כסף, מה הבעיה עכשיו? הוא חושב שדופקים אותו כל השנה. אז הוא אומר, אוקיי, לפני שאני עזב, לפחות ישלימו לי את השכר, ואני בכל מקרה רוצה לעזוב, מה הבעיה? הוא אומר, זה סביר, אבל לא בסבירות גבוהה. סביר, לא משנה. למה לא בסבירות גבוהה? בגלל מצפונית, אני לא הייתי עושה את זה. אני לא... לא, זה, בדרך כלל זה לא הגיוני מסיבה אחרת, כי בדרך כלל בעצם שאומר מה הוא רוצה, בדרך כלל, אם זה ממלא לך את רצונך, אתה אמור להישאר. שנייה, בדרך כלל בן אדם עוזב כי המקום לא ממלא את רצונו. אז בדרך כלל, אם הוא אומר מה רצונו ומילאו את רצונו, אמור להישאר כי הוא עוזב כי לא, המקום לא ממלא את רצונו. ההגדרה של עוזב זה רע לי. רע לי זה לא ממלאים את רצוני. מסקנה, אם תגיד מה רצונך ואני מלא לך, אותו תישאר. לכן זה לא הגיוני, לא קשור למצפונו. מבחינת מצפון, יכול להיות שהוא אומר בשביל המצפון שלי, אני חייב לפחות בחודש האחרון לקבל עוד כסף כדי לא להרגיש רע שדפקו אותי פה כל השנה. גם יכול. יכול להיות הפוך בכלל, אבל הבנת למה זה לא הגיוני שמישהו יבקש עליו ויעזוב אחרי שהוא קיבל אותה? כן, אולי... כי מסיבה אחרת, כי העזיבה היא מבטאת את זה שהמקום עבודה לא כרצונו. נכון, עכשיו הוא כן קיבל את זה. וזה נראה שזה כרצונו, מה אתה רוצה להגיד? אני אומר בכלל, זה יכול להיות בכלל הפוך, אבל אחרי המעשה, אחרי הסיפור הזה. שהוא בכלל מלכתחילה רצה לעזוב, ולא היה לו נעים לעזוב ככה בגלל המצב. ואז הוא בתוך תוכו חיפש סיבה, הוא ביקש שאלה, הוא לא באמת האמין שתתנו לו, ואז ברגע שאתה נתת לו, נפלה הסיבה הזאת כבר, כאילו, הוא רצה שיפטרו אותו בכלל שהוא ביקש, בתוך תוכו. לא הבנתי. לא, אי אפשר לבקש, אי אפשר לקבל העלאה. לא הבנתי, אוקיי. שבן אדם בא לבקש, הוא רוצה לעזוב. אז למה הוא עזב? הוא רוצה לדרוש דברים שכאילו אי אפשר למלא לו, ואז זה סיבה טובה לעזוב, ואז מרגיע אותו. הבנתי, אתה אומר, הוא רצה לעזוב מסיבה X. מסיבה אחרת. אז הוא אמר אני רוצה העלאה, וזה בכלל לא היה קשור, כי הוא רצה למצוא תירוץ, למה הוא רוצה לעזוב. זה היה לו הפתעה בכלל שהוא קיבל את העלאה. נכון, טוב, זה יכול להיות. מה עם פיצויים? הוא לא קיבל פיצויים. לא, פתאום הוא רוצה לעזוב, זה לא הפתעה. עכשיו השאלה היא, בסדר, את הפיצויים נגיד שהוא יקבל. עכשיו השאלה היא אחרת. הוא לא יקבל. הוא לא יקבל, יקבל חלקית את מה שנצבר, אני יודע. חלקית לפי החוק. עכשיו השאלה היא אחרת. השאלה היא מה השאלה? איך אתה אמור להוציא מהבן אדם, למה הוא התפטר? זאת השאלה. כן, למה לא... כן. אה? לא, זו שאלה. נו. למה לא שאלת? תשאל אותו. הכי פשוט, תשאל אותו. מה, אגיד לך, אגיד לך... הוא יכול לשקר, הוא יכול לשקר. יפה. אז מה... למה שהוא ישקר אבל? אולי הוא לא רוצה לומר את האמת. למה שהוא לא רוצה לומר את האמת? למה שהוא לא יגיד? מה אתה שואל אותו דוגמה? מה אתה אמור לשאול אותו? הוא כתב סיבה משפחתית. אוקיי. עכשיו יכול להיות שזה נכון, יכול להיות שלא נכון. אז אני אשאל אותו, איך אני יכול לעזור לך עם הדבר הזה? אתה חייב לעזוב באמת בגלל הסיבה המשפחתית. אתה לא יכול גם זה וגם זה לפתור את זה. זאת אומרת, לנסות לראות אם זה באמת הסיבה המשפחתית. כאילו, לחקור אותו קצת על הדבר הזה. שרד, חכה שנייה. אוקיי. אז לראות, בוא נעזור לך. משהו כזה. אתה רוצה זמן? רגע, חכה אתה. נגיד שהוא אומר סיבה משפחתית. אוקיי, עכשיו בוא נראה מה האמת. מה האמת? אני יכול לשאול... נגיד שיש לו סיבה... רגע, שנייה. נגיד שהוא עוזב, הוא אומר מסיבה משפחתית. עכשיו השאלה היא, מה זה אומר מסיבה משפחתית הוא עוזב? האם זה שיש סיבה משפחתית, האם... אז תמיד אמרנו שיש שתי שאלות. אחד, האם הסיבה נכונה? שתיים, האם הסיבה מחייבת התוצאה? היה משהו כזה? יפה. אז קודם כל, מה זה הסיבה המשפחתית? נגיד שהוא לא אומר לנו מה הסיבה המשפחתית. ואז אומרים, אוקיי, בוא נבדוק האם הסיבה המשפחתית. אומר לו, אוקיי, יש לך סיבה משפחתית? מחכה, יש לי סיבה משפחתית. אוקיי, ואתה חייב לעזוב בגלל הסיבה המשפחתית? מחכה, תראו, למה אתה חייב לעזוב? למה אתה חייב לעזוב? ואז מה הוא יגיד? יש לי סיבה
תגיד, אני לא רוצה לפרט, אבל אני החלטתי שאני, הסיבה הזאת... תגיד לו, ואם, אוקיי, עכשיו בוא נראה מה האמת. בוא נראה מה האמת. מה זה אומר לבוא למקום, מה זה אומר לעבוד בחברה? זה אומר לבוא לעשות עבודה ולקבל כסף, נכון? נניח, עכשיו, אם אתה אומר, לא, אוקיי, ואם תורדית, נגיד, הייתי יכול לתת לך מזכורת, אתה מאוד חשוב לי, ואני מאוד רוצה שתעבוד איתנו, ו... תורדית, יש לי אפשרות לתת לך מזכורת בלי לעבוד. מה אתה אומר? גם הסיבה המשפחתית מחייבת אותך לעזוב. עכשיו עוד פעם, כמובן שאם אתה תגיד לו בצורה לא אמינה, הוא יגיד לך לא וכו' וכו', אבל כי הוא לא רוצה, אבל בעיקרון, אתה אומר לו, ואם הייתה לי אפשרות לתת לך אפילו משכורת בשביל שתשאר לעבוד איתנו, אז לא, השאלה היא אחרת, מה, זה שיש לך סיבה משפחתית, מה זה אומר? שאתה לא תוכל לבוא לעבוד? שלא תוכל, שאתה לא יכול שניתן לך כסף? אם אנחנו רוצים לתת לך כסף בלי לעבוד, כי אתה נכס לחברה, גם אתה לא יכול לקבל את הכסף. אם אני אלך לאפשרות הכי מינימלית, אז מה אגיד? אגיד, לא, יש לי סיבה משפחתית שאני לא יכול לקבל כסף. אתה אומר לו, אוקיי, ואם אני נותן לך כסף, עכשיו אני לוקח כסף, נותן לך, אתה לא יכול לקבל. עכשיו אני לוקח 100,000 שקל, נותן לך, אתה יכול לקבל ממני 100,000 שקל? מה אגיד לך, לא, אני לא יכול לקבל 100,000 שקל? אגיד, לא, אוקיי, ואם אני נותן לך את זה כמה חודשים, במקום עכשיו נותן לך את זה במשך כמה חודשים, אתה לא יכול לקבל את זה? מנסים למצוא, מה, איפה הסיבה המשפחתית מגבילה? ואז רואים מה האמת, דרך זה מנסים לבדוק מה עומד מאחורה. אוקיי. ואם זה לא סיבה משפטית והוא משקר? לא, קודם כל זה ייפול מתי שם. זה ייפול. איזה סיבה משפחתית יכולה? אז אוקיי, ואז נגיד הוא אגיד לך, לא, לא, זה סיבה משפחתית ואני לא יכול לעבוד פה. כלומר, אני מבין שאתה לא יכול לעבוד פה, אבל להמשיך להיות עובד בחברה אתה יכול? אם החברה תמשיך לתת לך תנאים, זה לא בסדר מבחינתך? תגיד מה, זה לא הגיוני אם אתה תיתן לי כסף סתם. אם אנחנו יודעים שאתה, אם אתה אומר לו מה, אולי אם תתחייב לנו, אולי אם אנחנו נעשה הסכם שאתה מתחייב לנו לככה וככה שנים, נוכל... תשתור את הבעיה ותחזור. כן, זה לא אמור שתיתן לזה, זה אמור שאתה מנסה להבין מה קורה שם בכלל. אם ניתן לך משכורת מסוימת, זה דבר ראשון. עכשיו, דבר נוסף, אתה אומר, דבר נוסף, בית נוסף שאתה אומר, אתה נניח שיש לך סיבה משפחתית, בעיה משפחתית, אוקיי? למרות שזה, אוקיי, אתה אומר לו כזה דבר, הבעיה המשפחתית הזאת, מה, למה בשביל לפתור אותה צריך לעזוב את החברה? אז מה הוא יגיד? אני יכול להגיד, תראה, יש לי איזה בעיה משפחתית, איזה עסק משפחתי, אני עכשיו חייב להצטרף מנה סתם עכשיו המצאתי לעסק המשפחתי, הוא קורס, אני יודע שאני יכול להציל אותו, זה מה שאני עושה. אוקיי, ואתה חושב, אז מה המהות היא? המהות היא שאין לך זמן בעצם? המהות היא שזה עניין של זמן? לא, זה עניין של זמן. אז עניין של זמן? אז אני אומר, מה, זאת אומרת, זה עניין של זמן בעצם. עניין של זמן? כן. לא, כל אחד שיגיד לך כן. כל אחד שיגיד לך כן, תגיד לו, עכשיו גם השאלה גם איזה תשובה תספק אותך. יכול להיות שאתה אומר, אוקיי, אם זאת האמת, זאת האמת. גם זה יכול להיות. ואז אתה אבל יכול להגיד לו, אוקיי, אבל תגיד לי, ואם עכשיו היה לך עוד... אם היינו נותנים לך מענק כספי, מתנה, זה היה עוזר לך לפתור את העניין המשפחתי הזה? אם נגידו לך כן, הוא אומר לך כן, אז לא, אז בוא תגיד לי מה העניין המשפחתי, בוא נראה איך אנחנו אולי יכולים לעזור לך. עכשיו עוד פעם, אם הוא לחשוב, אם הוא לא יאמין לך, אז זה תהיה בעיה, אבל בהנחה שתגיד את זה מספיק אמין, אז אולי יהיה לו עניין להגיד לך מה העניין המשפחתי. עכשיו, ומה הסיכוי שהוא יגיד לך שאם תיתן לו כסף לא יפתור את הבעיה המשפחתית? לא, אני צריך אחר, אני יודע, זה 200,000 שקל עכשיו. בסדר, אבל שיגיד מה, למה, מה קרה. שיגיד מה קרה, והמטרה שלך זה להבין מה קרה. אוקיי, שאלת, מה קרה, לא יכול לפרט. ממש לא יכול לפרט. לא, אבל מה האמת, שגם אם הוא צריך 200,000 שקל, גם 50,000 שקל לעזור לנו, נכון? הוא יכול להאמין שאולי תיתן לו 50,000. אולי. הנה, כספי הפיתורים אולי תיתן לו, מה? זה לא כסף? גם כסף. אז הוא פתאום מוכן לוותר על זה? עוד פעם, המהותי זה שאם אתה קודם כל לא, אתה לא משדר לו משהו שמאיים עליו, אלא משהו שמנסה להבין אותו, פלוס מנסה לעזור לו, אוקיי, מנסה לעזור לו, אתה אומר לו, לי יש משאבים, אני יכול לעזור לך, ודרך זה אתה מנסה להוציא את המידע, ותזכור עוד דבר, שזה שני חוקים שהסברנו אותם, שמישהו אומר סיבה של משהו, למה ככה וככה, בגלל ככה וככה, יש שני דברים שצריך לעשות.
אחד, תמיד אינסטינקטיבית, אחד, שתי שאלות שניתן לשאול, אחד, האם הסיבה נכונה, האם הסיבה מחייבת התוצאה? נגיד אומר לך כן, עכשיו, ושתי השאלות עוזרות לבירור המידע. לפעמים אתה לא יכול לברר אם הסיבה נכונה, אבל אתה יכול לברר האם הסיבה מחייבת התוצאה, בדרך זה לגלות אם היא נכונה או לא נכונה נגיד. כן. עכשיו, אתה עובדתית לא דיברת איתו? אחרי המקרה? לא. עצרתי לה. אוקיי. לא רציתי לרוץ מהיום לדבר איתו. כי למעשה קבעתי איתו היום לדבר איתו, ולחלתי לנותן כדי... תחשוב על זה. להראות לו. לא, להראות לו. שלא לחוץ עליו. שלא לחוץ עליו. לפעמים אתה אומר, סייר, דחיתי את זה. אוקיי, עכשיו, מה האמת? האם אתה מדבר איתו, נניח שמישהו אומר לך אני רוצה להתפטר, אבל אתה אומר לו בוא נדבר, באותו יום. האם זה מחויב שאתה לחוץ עליו? כן. זה מחויב? זה מצביע, כן, מצביע על כך ש... למה זה מצביע? כי... אם אני מתייחס לזה באדישות, בסדר, פתרת, נדבר עוד כמה זמן. לא, לא בוער לי. פתר. אני אומר לו, בוא, וזה... שואל, רגע. אם אני אומר לו, בוא, נדבר, אני אומר, רגע, אני מאוד רוצה לדעת מה קרה. זה אומר שהוא חשוב לך, שיעבוד שמה? זה אומר שנראה לו, שיראה לו כאילו זה חשוב לי. עלול להיראות לו. כן. אבל מחויב יש בזה, האם זה שאתה אומר לו בוא נדבר עם לך, אני רוצה להתפטר, אתה אומר לו רגע, אני רוצה להבין. זה אומר שמחויב שאתה רוצה שהוא יעבוד שם? נראה לי יותר, יעבוד. אולי הפוך. למה? אין לי גאון הפוך, לא יכול להיות שאתה תרצה להעיף אותו, לתבוע אותו. אתה תגיד לו, למה אתה מתפטר בשביל לכסח אותו ולא יודע מה? שלקחת לו גם את המשכורת האחרונה, לא יכול להיות? לא סביב, לא, זה לא קורה אצל עובדים, אתה לא יכול לתבוע אותם. הוא לא יכול לתבוע אותם. אולי כן. למה אתה מניח שאם אתה תשאל אותה, אני רוצה להבין מה פשר העניין, זה אומר שאתה רוצה שהוא יעבוד שם? זה יותר. א', כי נניח מבחינתו, הוא יגיד את הדבר הזה. קודם כל, עשיתי את המקסימום, הוכחתי שאני יכול לעשות כך וכך. וזה לא הייתה השאלה. השאלה היא האם אתה חושב שלדבר איתו מחויב המציאות שזה לגרום לו לחשוב שאתה רוצה שהוא יישאר שם. כן. ואני מסביר למה, כי בצד שלו הוא יחשוב, הנה הוא קרא לי, רק אתמול עשיתי משימה בלתי רגילה, זאת אומרת הוא... עלול לחשוב את זה. כן. כן, אבל אני שואל אם זה האמת, האם זה מחויב שזאת האמת, או שיכול להיות שאתה תשאל אותו למה אתה רוצה לעזוב, וזה לא בגלל שאתה כל כך רוצה שהוא יישאר. שאלת אם זה מחויב, אני חושב ששום דבר בסופו של דבר לא מחויב. תראה, אם אתה קורא לו להבין למה הוא רוצה לעזוב, מחויב שזה חשוב לך לדעת למה הוא רוצה לעזוב, זה כן מחויב. זה כן. נראה יותר מחויב, מאשר המחויב שלי לתבוע אותו או משהו כזה. לא, רגע, אני אומר משהו אחר. אם אתה שואל אותו למה אתה רוצה לעזוב, תסביר לי, זה אומר שמחויב שחשוב לך לדעת למה הוא רוצה לעזוב. ומהר. אבל זה לא מחויב ומהר, אבל זה לא מחויב שאתה רוצה שהוא יישאר. זה אומר שמחויב לך לדעת, אבל לא מחויב לך שהוא יישאר. אולי מחויב לך לדעת כדי לשחרר אותו יותר מהר. השאלה מה הוא חושב. אני מבין, אבל אני מנסה להגיד לך משהו אחר. אני מנסה להגיד לך שאם, בואי נשאל שאלה, אם אתה קורא לו, אני רוצה להבין למה אתה רוצה להתפטר. האם בסוף הפגישה שאתה תדבר איתו, האם מחויב שהוא יחשוב הוא רוצה שאני אשאר. זה תלוי בי עכשיו. אז התשובה היא שזה תלוי במה שאתה דבר איתו בפגישה. לא, זאת אומרת שזה לא תלוי במתי זימנת אותו לפגישה, זה תלוי במה תדבר איתו בפגישה. זה נכון, אבל עצם העובדה שהוא יבוא לפגישה הזאת עם הרגשה כזו, אני חשוב, קוראים לי מהר, אולי יציעו לי משהו. מי אמר שאתה חשוב? זה חשוב לדעת למה אתה רוצה לעזוב. מה זה קשור? אתה לא חשוב בכלל. אבל הוא יכול לחשוב את הדבר הזה. הוא עלול לחשוב את הדבר הזה. קוראים להר, אני חשוב, אני עושה קטסטרופה פה. זה מה שהוא עלול לחשוב. סבבה, אבל אני אומר שהמחויב, אם בסוף הפגישה, אם הוא יחשוב שחשוב לך שהוא יישאר או לא, זה תלוי במה שדיברתי איתו בפגישה. לא תלוי במתי קראת לו. נכון שבדרך לפגישה, מהרגע שהוא אמרת לו בוא ניפגש, עד הרגע שנפגשת איתו, נכון שייתכן שבאותם רגעים הוא בראש הריץ תרחישים, חשוב לי שאני ממש צריכים אותי בחברה. נכון. עכשיו, מה יקרה אם הוא יבוא עם ההרגשה הזאת, שחשוב, שהוא חשוב? כן. אז אולי דווקא יש יותר סיכוי שהוא יגיד לך למה הוא רוצה לעזוב, כי הוא עכשיו שהוא יוכל לקבל את מה שהוא רוצה. מה שיכול להיות, ש... אוקיי, מה שיכול להיות שהוא... מה אתה אמרתי?
כן, יכול להיות. אתה יכול להיות שבאמת הזה שסגר סיכוי שהוא יגיד לך מה הוא רוצה, בשביל שהוא אומר, אם אני חשוב, אולי יש סיכוי שיתנו לי את מה שאני רוצה. אוקיי, ומצד שני הוא יכול להגיד, אני חשוב, אני עכשיו, יש לי דרישות מעל ומעבר, נניח, אם יש לו את הדרישות האלו, והוא גם, באותו רגע שאתה רוצה משהו, אז המשהו הזה מתנגד לך, אבל ברגע שאתה אומר... מה? שמה? ברגע שאתה מאוד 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 רוצה משהו, כן. אז הצד השני, כן. הצד השני מפתח התנגדות. איך הגעת לזה? מי אמר את זה? למשל, אם אתה מאוד מאוד רוצה בחורה, אתה רוצה להתחיל איתה, יש יותר סיכוי שתגיד לך כן, לא... לא, אני מכיר סיכוי אחר שתגיד תודה רבה, הוא... לא, אלא אם כן היא מאוימת מזה שאתה רוצה אותה. למה אתה... אם אתה ממש ממש רוצה בחורה, סיכוי שתגיד לך לא, כי היא חושבת שזה שאתה ממש ממש רוצה אותה יעשה לה רע. אבל אם היא חושבת שזה יעשה לה טוב, היא תרצה אותך. זאת אומרת, אתה עובד פה, מה הוא חושב? אם ממש ממש רוצים אותי, זה יעשה לי רע. למה שיעשה לי רע? בדיוק, אז למה שהוא יתנגד? זה לא נכון שאם אתה ממש ממש רוצה משהו יתנגד, זה לא נכון. אני יודע שלפעמים אומרים תודה רבה, לא צריך אותך, פתאום הצד השני עושה רגע חשובים. זה לא נכון. למה זה לא נכון? הוא כבר הגיש לי מכתב התפטרות. לא, בדרך כלל, אמרתי משפט כללי. לא, במסע ומתן זה נכון שאם תגיד לו אני מוותר, הוא אומר טוב, אז אני גם אוותר. או שיגיד רגע... אבל זה לא מסע ומתן, הוא כבר אמר שהוא רוצה לעזוב, אין מסע ומתן, הוא כבר עזב. אולי יש במסע ומתן. לא, מסע ומתן הוא צריך להביא איזה דרישות. אולי להביא שום דרישות. אבל יכול להיות שהוא יגיד, אני לא רוצה להיכנס פה למסע ומתן, לא רוצה את הכאב ראש, כך נכתב התפטרות. אם יציעו לי, בסדר. תקשיב, אתה אמרת, אני רוצה לדעת למה הוא רוצה להתפטר. ככה שודר לי בהתחלה. עכשיו, בוא נניח שאתה יודע מראש מה אתה מוכן לתת לו ומה לא. נניח שאתה יודע את זה. ונניח שיש לך אינטרס לחשוף למה הוא רוצה להתפטר. אז אני מראה שיגיון. כן להגיד לו כמה שיותר מהר, בוא תבוא, בוא נדבר. למה? כדי לשתול לו בראש מחשבה שהוא מאוד מאוד חשוב, כדי להגדיל את הסיכוי שהוא יגיד לך מה הוא רוצה. כי אם אתה אומר לו, טוב, לא משנה, בוא נדבר עוד שבוע, הוא אומר, אתה רואה, אני לא חשוב להם, לא צריכים אותי, מה עכשיו אני אדבר איתם? אולי זו בכלל הסיבה מלכתחילה שהוא יתפטר גם, שהוא ירגיש נגדו ולא איתו. מה אתה אומר? זה גם יכול להיות ההפך. מה ההפך? ההפך הוא שהוא יגיד, אופה, חשבתי שהתרגיל הזה יצליח לי, והנה התרגיל לא מצליח לי, אז אולי עכשיו ידברו אותי, אז אני אסכים, אולי הדרישות שלי יהיו פחות נמוכות. אולי זה תרגיל, בוא נניח שזה תרגיל. שמתי מכתב, עכשיו בוא נראה מה אני רוצה. אני רוצה להגיד משהו. מה, תראה בשנייה, אתה הוא גם מביא היגיון, הוא אומר, יכול להיות שהוא מביא מכתב שהוא רוצה להתפטר, כתרגיל לתגידו לי שאתם רוצים שאני אשאר, ואז אני אבקש עוד משהו. ואז מהאמת הזה יש היגיון לא להגיד לך מיד. אבל השאלה מה האמת? השאלה, רגע, שנייה, בוא נחשוב בהיגיון, שנייה אחת. אבל על פי הפשט, קודם כל, אם משהו רוצה לעזור, הוא שם מכתב פיטורים, אז הוא יתפטר כבר. אתה יכול לעזור בו, אין מה. ואני יכול לקבל את זה. הוא עושה מסע ומתן. והוא ככה יודע לנהל מסע ומתן, שהוא אומר שהוא מתפטר, בשביל שיגידו לו תישאר, בשביל לקבל לו את הנעים. פחות הגיוני. אדוני, הכל היום אצלי... יכול להתקבל. זה כמו שאתה מתקשר לנתק מהחברת טלפון, אז טלפון, ואז נציג שירות חוזר אליך, למה אתה רוצה, ואז הוא מתחיל לתת לך כל מיני דברים. אבל אפשר דברים... רגע, מהצד הזה, רגע, אבל מהצד הזה, מה אכפת לך עדיין לדבר איתו מיד? זה במטרה להגיד לו, הבנתי, לא לחוץ עליך, תחשוב אולי עוד פעם. עושה לו רע. לא, אולי זה בסדר, כן, זה לא רע, אולי הוא יגיד, רגע, לא חשבתי שאני מאוד מאוד חשוב, יקראו לי, ופתאום עכשיו, אופה, אולי עציתי צעד לא נכון. עכשיו אתה מביא בית אחר, אתה אומר, בהנחה שאני רוצה להשאיר אותו בחברה, מה הכי נכון לעשות? אבל את ההתחלה של השיחה שלך הייתה, איך אני יכול לחשוף למה הוא רוצה לעזוב? הוא יגיד לי את זה. אז אני חושב שמהצד שתשאל אותו מיד, דווקא אולי זה ייתן לו יותר ערך, יש יותר סיכוי שהוא יגיד לך למה הוא רוצה לעזוב. מאשר אם יעברו שבועיים, נגיד, ואז תגיד לו, טוב, למה אתה רוצה לעזוב? ומה זה משנה, בכל מקרה אני עוזב, למה אני לספר? הם בכל מקרה לא מעריכים אותי או משהו כזה. אוקיי, א' זה לא שבועיים, כי זה חג עכשיו. שלושה ימים, לא משנה. טוב, מה אתה רוצה להגיד? מזכיר לי קצת כמו בבני זוג. אישה רוצה לעזוב, או הגבר רוצה לעזוב, אז הצד השני, במקום לבוא ולהיות חבר שלו ולבדוק מה קרה ואיך ולא,
הוא כאילו משחק את המשחק שלו, אני לא צריך אותך, אני פחות חשוב לי, ואז הוא אומר כן, ואז הצד השני אומר כן, אתה רואה, בגלל זה אני לא רוצה לראות. עכשיו בוא נסביר לי מה ההיגיון בזה. מה? דווקא לעשות את זה. אז אמרנו. מהבית שאני רוצה להוציא את הסיבה ולראות מה... לא, בזוגיות עכשיו, תחזור בזוגיות. מה, אז מה, מה ההיגיון במה? נגיד מי שאומרת למישהו, לא רוצה אותך. הוא אומר, לא, אז לא צריך. מה ההיגיון בזה? לכאורה. אז הוא גרמה להגיד שאתה אומר, אוכל כן, אז עוד יותר סיכוי שיטה זו. תלו מה הוא רוצה. תלו מה הוא רוצה. השאלה אם הוא רוצה לי... יש תיאוריה כזאת, יש נושא כזה. נגיד שני אנשים נפרדים. תקשיב רגע, שני אנשים נפרדים. אוקיי? נפרדו. סבא בן אדם שואל, איך הוא יכול להחזיר את האקסי? את הבחורה שואלת, איך יכולה להחזיר את האקס? יש תיאוריה שאומרת, תנתק קשר, תנתק מגע, תן לו להתגעגע אליך. ויש תיאוריה הפוכה שאומרת, אל תנתק קשר, אל תנתק מגע, ואל תיתן לו לשכוח אותך. עכשיו, מתי זה נכון, מתי זה נכון? נדבר על זה רק הרבה נפרד. זה תלוי, תלוי במה, אנחנו נוכל גם... טוב, מה שאתה בא להגיד זה לא מוכן לשמר, מה אתה אומר? הסיטואציה הזאת, אם הבחורה אוהבת, באופן כללי, כבחורה, אנחנו דברים עכשיו לעבודה. דרך אגב, מלכתחילה יכול להיות שהוא עזב בגלל שהוא הרגיש שנגדו בעבודה, לא איתו. מאותה סיבה שאתה מעלה פה את הנושא, אם כדאי לפנות אליו, לא לפנות אליו. תכלס, תהיה אמיתי, אם אתה רוצה אותו, תבוא תשאל אותו, איך העסק שלי צריך להיראות כדי שאתה תשאל? מה הבעיה במה שענית? אני אענה, שנייה. מה הבעיה במה שאמרת עכשיו? כשאתה אמרת, אם אתה רוצה אותו, הוא לא יודע אם הוא רוצה אותו או לא, כי הוא לא יודע מה העלות להחזיק אותו. לא, אבל אם הוא רוצה אותו במצב הקיים, אם אתה רוצה אותו במצב הקיים, אז אתה צריך לשאול אותו, קודם כל צריך לעבוד לו, תשמע, אתה מאוד חשוב, הרי זה כבר לא משנה, כי עכשיו אתה מנסה להפוך עובדה קיימת שהוא כבר התפטר. תגיד לו, תשמע, אנחנו מאוד רוצים אותך, מאוד מעריכים אותך, איך לדעתך העסק צריך להיראות כדי שאתה כן תישאר? עכשיו, בלי קשר, השיחה הזאת תעזור לך במבחן משפטי אחר כך לפיצויים, כי יכול להיות... כי אתה מהצד שלך, בלי קשר, צריך להראות נכונות להחזיק אותו, שאתה לא פתרת אותו. למה? מה? לא, אני אגיד גם למה. מהסיבה הזאת גם כן, בטח. מחר יבוא אותו עובד, ויכול לטעון בבית משפט. הייתה לי הרעה בתנאים, ונאלץ להתפטר. אבל אז לא, אבל אז הוא צריך להגיד מה הייתה הרעה. אז הוא יגיד, אבל יש כנראה איזה הרעה. אבל מה האמת? שאם הייתה הרעה, שזה בסדר, ואם באמת הייתה הרעה, זאת באמת הייתה הרעה. אתה צריך לטעון על הבית להראות לו שהנה אני נכון. בהנחה שלא הייתה הרעה. לא הייתה הרעה. אני חושב שאם אתה רוצה אותו, אתה צריך לשאול אותו איך העסק שלך צריך להיראות כדי שהוא כן יישאר. ואז תדבר את החיסרון שהוא חווה אצלך בעסק. ואני חושב משהו אחר. אני חושב שהשאלה היא מלכתחילה, איך מביאים אותו, את העובד, להרגיש מספיק בנוח להגיד מה מציק לו. זה מלכתחילה. זאת השאלה הפנימית יותר. באמת מציק לו משהו פה, או בחוץ מציק לו משהו. השאלה היא פנימית יותר, איך במלכתחילה אתה אמור לבנות את המערכת בצורה כזאת שכשעובד הציק לו משהו שיהיה מסוגל להגיד לך את זה. זה מתחבר למה שאתה אומר עכשיו, שיכול להיות שאלה סיבות חיצוניות, משפטיות וכו', אבל יכול להיות שאלה סיבות פנימיות. וזה באמת שאלה, גם בעיניי נורא גדולה, איך אתה יכול תוך כדי תנועה לו להגיע לפיצוצים האלה של אני מתפטר או בן אדם פתאום חולה שבוע. ואז נשאלת השאלה, למה מלכתחילה בן אדם לא יגיד לך את האמת? מה התשובה? כי הוא חושב שאם הוא יגיד לך את האמת זה ידפוק אותו. הוא חושב שהוא נגדו, הוא לא חושב שהוא נגדו. אין לך קטע. למה שידפוק אותו? הוא לא מרגיש חבר איתו שבאותו מקום. עכשיו עוד פעם, למה שמלכתחילה בן אדם לא יגיד מה מציק לו? מה היגיון? יכול להיות שהוא חושב שאם נגיד לפני 3 חודשים הוא היה אומר לך, אז אולי הוא מקבל את ההעלאה, נגיד, לדוגמה. רגע, חכה שנייה. אתה הבנת מה אני אמרתי? יכול להיות, אם נגיד לפני 3 חודשים הוא אומר לך, תקשיב, אני הולך להתפטר בעוד 3 חודשים, יש לי בעיה בעסק המשפחתי. אז למה הוא לא אמר לך את זה?
כי הוא חשב שזה יעשה לו רע. מחויב שאם הוא לא אמר לך את זה, הוא חשב שזה יעשה לו רע. אם הוא יגיד לך את זה, נכון? כמו שזה לא יעשה לו יותר טוב, אבל שזה יעשה לו רע. ואיזה רע לדוגמה, נגיד, הוא חשב שזה יעשה לו במבט לאחור, שנגיד, אולי הוא מקבל תעלה. ומה השכל שבדבר? איך פותרים את הלופ הזה? איזה אווירה אתה יכול לייצר, להביא למצב שעובד שצריך לעזוב בעוד שלושה חודשים, נגיד רוצה לעזוב בגלל בעוד משפחתיות, שהוא יגיד לך את זה ולא יחשוש מכך שיורו תנאיו או שהוא לא יקבל הטבות שהוא יכול לקבל אותן. מה הפתרון הזה? בהנחה שאתה רוצה שכל המידע יהיה גלוי, ואתה רוצה לדעת מה עובר בראש של העובדים, ואתה רוצה שאם עובד רוצה לעזוב בגלל בעוד משפחתיות, שיגיד לך את זה חצי שנה מראש. אני עושה מה שאתה רוצה. איך אתה גורם לחשוף את המידע? אז ענינו, הוא לא חושף את המידע כי הוא חושב שזה יעשה לו רע. איזה רע לדוגמה, או שיהיה לו הרעה בתנאים, נגיד לדוגמה רוצה לעזוב, או שנגיד לו, הוא לא יקבל את הרע. אז איזה אווירה אתה יכול ליצור כדי שהוא כן יחשוף את המידע? תיאורטית להבטיח שאם מישהו הובטח לו משהו... אבל עוד לא הובטח. עוד לא הובטח, או שהוא רוצה לקבל. איך אתה יכול להבטיח? מה תגיד? תשים שלט, כל מי שרוצה לקבל משהו יקבל אותו, גם אם הוא יגיד לי שהוא הולך לעזוב את העסק. זהו, אין לי תשובה טובה פה. לא, אז אני רוצה תשובה טובה. את יש לך תשובה לשאלה הזאת? משתדל. אז תחזרי על השאלה, מה השאלה? איך מייצרים אווירה שאנשים יגידו לפני כן? ולא להגיע לפיצוצים הגדולים האלה. לא, זה לא השאלה. זה חצי שאלה. השאלה היא זה איך הם לא יחששו מזה שהם יהיה להם הרעה בתנאים. זה קשור לאווירה גם, נכון? כן. את הבנת השאלה? אני חושבת שעכשיו. איך גורם לעובד, תסביר את השאלה, מה השאלה? איך גורם לעובד לא לחשוש, לבוא להגיד כל מיני דברים. למה שהוא יחשוש? בדרך כלל עובדים חוששים שזה יפגע בהם באיזשהו... כן, ואיך הוא יכול להיות בטוח שגם... הוא אומר, אני יכול לקבל ממנו עוד העלאה. למה לי לספר לו אם זה יכול להיות שזה ידפוק לי את העלאה? אתה מדבר על המקרה הספציפי הזה, אני רציתי... לא, אני מדבר על המקרה הספציפי הזה. אבל... יש לך תשובה על המקרה הספציפי הזה? אוקיי, איך אני מוצא תשובה? לפני שלושה חודשים הוא היה אומר לו. טוב, איך אני מוצא תשובה למקרה הספציפי הזה? גם איך מוצאים את התשובה? זאת שאלה. איך הייתי רוצה אני שיעשו? אתה רוצה את השכל. השאלה היא כזאת, האם זה... מה אמרנו? הוא לא מספר את המידע כי הוא חושב שיהיה לו רע. זאת אומרת, לא מספר מידע, חושב שיהיה לו רע. האם זה שהוא יספר את המידע, האם מחויב שבגלל זה יהיה לו רע? תשובה, לא מחויב. אז למה לא מחויב? לכאורה... אם הוא יגיד לך שהוא עוזב, אתה לא תיתן לה עלה, ואתה לא תיתן לו את העלה. ואני שואל את עצמי, האם זה מחויב? האם מחויב שכל עובד בחברה שיגיד לך, אני הולך לעזור בו שלושה חודשים, שלא תיתן לה עלה? והתשובה היא לא. יש עובדים, שאם אומרים לך, אני הולך לעזור בו שלושה חודשים, ניתן לו את להם עוד עלה. כמו אומר, נגיד להרבה פעמים במגזר הציבורי, אתה הולך להתפטר, כל השנה ניתן לך עוד משכורת כדי לסדר את הפנסיה, נכון? אז מה בעצם זה תלוי? זה תלוי, זה לא מחויב שאם הוא עוזב שלא הוא לא יקבל עלה. ותלוי נגיד בכמה אתה אוהב אותו נניח. נניח, זאת אומרת שאם מלכתחילה הוא היה חווה שאוהבים אותו, אז הוא לא היה חושב שזה דופק אותו, והוא היה מבין שככל שהוא חושף יותר מידע, כך הוא מקבל יותר הטבות נגיד. שאפילו אם אגיד לך אני הולך לעזוב, אז נגיד אתה לדוגמה, נגיד אתה מקבל תועלת שאתה יכול להתארגן מראש, 4 חודשים מראש, והוא מקבל תועלת, וואלה, אמרת לי, אז בוא אני אתן לך, גם בוא אני אעזור לך, כשאני מתפטר, שיהיה לך יותר טוב. כל פעם, השאלה היא במלכתחילה, בתפיסה הבסיסית, האם כולם מנסים לדפוק את כולם, או שהם מנסים לעזור. עכשיו, אני לא אומר שאתה גם צריך לעזור, אני רק אומר, השאלה מה התפיסה שלהם אותך. אתה הבנת את ההבדל? יש, אתה אומר, טוב, אז מה, עכשיו אני צריך לעזור לכולם? לא, מה הם צריכים לחשוב? או באופן יחסי, מה הם צריכים...